אריאל בולשטיין, ישראל היום. אריאל, שלום לך, לילה טוב. לילה טוב. טוב, הניסיון הקצר שלנו עם טראמפ וממשלו מוכיח שכשהם אומרים, הם מתכוונים, אז מה המשמעות של 12 הצעדים האלה שהתבשרנו עליהם היום? אנחנו קודם כל רואים את התרגום המעשי של המדיניות האמריקאית ופירוט מדוקדק ביותר מה נדרש מהממשל האיראני לעשות. ברגע שארצות הברית מציבה תנאים כל כך מפורטים, איראן לא תוכל להתחמק. כן, אנחנו רואים, נראית עכשיו את רשימת 12 הדרישות האלה של ארצות הברית לאיראן, ונתמקד לרגע באותו סעיף שמדבר על נסיגה מלאה מסוריה, אפרופו דברים שאנחנו שומעים בימים האחרונים גם מהכיוון של רוסיה, שקוראת בימים האחרונים לכוחות הזרים לצאת מסוריה. זה לא פחות ממדהים. בעצם במדיניות הרוסית חל מפנה, אנחנו שמענו בסוף השבוע האחרון שתי התבטאויות. קודם כל של הנשיא פוטין בקולו, שקרא עם העיצוב של המצב המלחמתי בסוריה להתחיל להוציא את הכוחות של כל המעצמות שנמצאות שם, ולאחר מכן ההתבטאות המפורטת אפילו יותר של שליחו המיוחד לעניין ההסדרה בסוריה, אלכסנדר לברנטיב, שקרא והסביר שבאמת הנשיא שלו מתכוון לכך שלא לא בבת אחת, אבל ככל שיתקדם העיצוב בסוריה, כל הכוחות הזרים יצטרכו לצאת משם. הוא כמובן סייג את זה לעניין של הרוסים עצמם, וציין כי שני בסיסים של הרוסים יישארו שם בכל מקרה, אבל מכלל ההן אנחנו לומדים גם את לאו, הוא מתכוון כמובן לארצות הברית ולטורקיה, זה לא חדש, ולראשונה מדובר גם על הוצאת הכוחות של איראן ושל חזבאללה. כלומר, מי שמחבר כאן בין התוכנית הזאת של ארצות הברית לבין הדברים האלה שבאים מרוסיה, זה קצת מרחיק לכת ליצור כאן איזושהי אידיליה סביב סוריה. זה תסריט חלומי, וככל שמדובר ברוסים צריך להיזהר, אבל ככל שאנחנו ניזהר, בכל זאת אי אפשר שלא לשים לב לכך שהרוסים בעצם רומזים לממשל האמריקאי, יש על מה לדבר, תמורת הישארות של הכוחות הרוסיים בסוריה, אנחנו מוכנים לדבר גם על כך שנגרום לאיראנים לצאת משם. אם כי צריך לומר בהקשר הזה שזאת בעצם לא פעם ראשונה שאנחנו שומעים על כוונה של נסיגת כוחות מסוריה. כמובן, הרוסים כבר הודיעו לפחות פעמיים, ככל שזיכרוני אינו מטעה, על כך שהם סיימו בעצם את המשימה, mission accomplished, אם להשתמש בניסוחים של האמריקאים, בפועל, המצב בשטח עדיין רחוק מהשתלטותו של אסד על כל השטח בסוריה. יכול להיות שהוא גם לא יוכל לשחזר את מה שהיה שייך לו בעבר, אבל הרוסים בעצם אומרים, איראן היא כוח זר. היא לא חלק מהמצב האינטגרלי של סוריה, ולכן יבוא יום והם יצטרכו לצאת. מתי יבוא היום? כנראה זה פתוח למסע ומתן בין הרוסים לאמריקאים. כן, אני כל הזמן בורח לסוגיית תוכנית הגרעין, ואנחנו קשה מאוד לראות את האיראנים נכנעים לכל התכתיבים האמריקנים האלה, מה שיהיה מבחינתם השפלה גדולה. בוודאי, אבל אנחנו ראינו כבר כמה מנהיגים אחרים בעולם, חלקם לפחות לכאורה מאוד מאוד קשוחים, כמו מנהיג צפון קוריאה, שברגע שהשוט מונף ויש לו יכולת גם להכות חזק. אגב, במקרה של איראן, כפי שפומפאו ציין נכון, לאיראן לא תהיה יכולת כלכלית בו זמנית להפעיל את כל התוכניות האימפריאליסטיות שלה במזרח התיכון, ולהחזיק את המצב הכלכלי בבית. גם אומר להם היום, תבחרו או זה או זה. כמובן, והבחירה הזאת מאוד מאוד כואבת, היא משפילה, אבל יכול להיות שלא תהיה ברירה, אלא באמת לבחור. אריאל בולשטיין, תודה רבה שבאת אלינו. תודה.